ארבע עונות, לא יותר, לא פחות, כתבה ריקי זקן. יש לי 12 חודשים בשנה, ויש לי מנגינה לכל עונה. יש לי 4 עונות, לא יותר, לא פחות. כל עונה מגיעה בזמנה. קיץ, חורף, סתיו, אביב, לכל עונה יש לי תחביב. בכל עונה אעשה משהו חביב. ארבע עונות, לא יותר, לא פחות.